שלום כולם, כאן פיצה גיימינג, כאן טל ואיתי, אני איתי, כאן מיסטר שיפי, כן, זה אני מקווה. ופילמן אחד, אתם יכולים לצחוק על זה כמה שאתם רוצים. נכון, אני יודע שיש לנו סקרין גבוהים, זה הסקרין שלי, שלא במסוים. תבינו למה קוראים מיסטר שיפי. אוקיי, דרך אגב, אנחנו... די מובילים, אנחנו לא מבטיחים שאנחנו זה. לא נתרכז הרבה במיינקראפט, יש לנו גם זה. זה הסרטון הראשון שלנו דרך אגב, אז אל תכעסו עלינו. אנחנו עומדים, האמת שמיסטר שיפי בעיקר עומד להיות במיינקראפט, אנחנו עושים את הסרטון הזה ביחד רק כדי, זה הסרטון הראשון, הרחב שלה ביחד. בקיצור, מה שניסינו לומר זה... סתם. לא. בקיצור, אנחנו פיצה גיימינג, דרך אגב יש סיכוי שגם תוכלו להזמין ממנו פיצה, לא מבטיחים כלום. בקיצור, זה לא סדרה קבועה, אבל... אוקיי, אני אומר להרוג אותי. כן, בדיוק. לפחות הוא יודע מתי הוא מדפים. וואו, זה לא היה מזליסטי. טוב, בקיצור, אני מבין שאנחנו לא עושים מראש ראשוני טוב, ונראה אתכם במשחק הבא. אוקיי, עכשיו תורי לשחק במשחק, אנחנו נעשה רק 5 משחקים. אנחנו נעשה האמת רק 3 משחקים, כי אנחנו ממש נובים ואנחנו לא רוצים. זה פשוט הסרטון הראשון. כן. אל תיקח את זה. אני אשלב לו. רגע, זה היה רגע. סמיפנס בגדול. אז שאני לא חכה. שים גם את הבוץ. שים את הבוץ. חכה שנייה. אוקיי, בוא נעשה את זה. לא קחתי. כן. נחזיק. שים את ה... אבי. הנה שמתי. זה לא ייתן לך לקחת. יואו, אתם רואים? איזה איש טלטל. נכון, אוקיי, יש לך עוד 6 סנטים. לא, אין. יש רק 3 צ'סטים, שכחת? לא, זכרתי שזה... כי אין לך צ'סטים. שזה לא צ'סטים. מה לך? לא, אין לי צ'סטים. אוקיי, זה רע, אנשים, אין לי צ'סטים. תלך ל... אני לא אלך למידל כי אני ממש ניוב כרגע. לפחות, באיך שאני נראה. זה לא קרה, זה לא קרה. טוב, בסדר, אבל עכשיו. טוב, אין לי כל כך... הנה, האיש הזה. תעיף אותו. באותה גזים, לא. עכשיו זה לא אותי. איפה הוא? בסדר לך החלום שם. אוקיי, הוא עומד לעשות גשר. אל תכוון, כאילו אתה לא רואה אותו. מה? לא, אני חייב לפגוע בו. איזה באסה. טוב, אנשים, תראו את זה. זה דוגמה לנוב האולטימטיבי. אל תהיו כאלה אנשים. כמוך. אל תהיו כאלה אנשים. זה לא... ככה את ג'נריישן, ג'נריישן. עזבו את זה, עזבו את מיסטר שיפי. לא! אוקיי, זה דוגמה. הוא דיבר עליו. אוקיי, שתדעו, זה היה בגלל המחשב, זה המקלדת הגרועה של מיסטר שיפי. תדעו את זה. אני לחצתי וזה לא עבד. אני לא צוחק כרגע. אתם יכולים לראות אותי, אתם יכולים להגיד. זה המקום. אתם יודעים, השחקן לא נופל כשהם חציות. תלמדו איזה בטח. אתם ראיתם. אוקיי, למה אני תמיד עם המאפן הזאת? אני רוצה. לא, חרדתי. וואט? אוקיי. כולם תלמדו, זה הנוב, יורה מיליון ביצים לאותו מקום, שהאיש הזה אפילו לא שם, ואחרי זה יורים עליו מאחור הסנובול ומפעיל. טוב, זה שאתם משחקים האחרונים, זה שאחר כך, זה מקווה שתעניין, תגידו מה. באמת בוא פשוט נעשה את המשחק
כדור זה בדרך כלל לא עומד להיות ככה, זה עומד להיות איש אחד שעושה את זה, כי אנחנו לא יודעים. זה עומד להיות, בכלל, אנחנו לא נעשה רק המיינקראפט, אז אם אתם חושבים, מקווים שתרשמו לערוץ שלנו. בינתיים אין לנו כלום עדיין. סרטון ראשון. כן. טוב. ואם, אני חוזר, אם אנחנו נצטרך לעשות עוד סרטון בגלל שמיסטר שיפי לא מקליט כרגע, אני אשנא את מיסטר שיפי. מה שכן מיסטר שיפי תבדוק שזה מקליט. הוא מרגישים שהוא עליי. סתם כיף. מזרק עליו XP. מצד ה-XP הגדול. אוקיי, תקליטו עכשיו איך מיסטר שיפי נופל. זה צפוי. כן. טוב, זה המשחק עכשיו, האחרון שלנו. זה המשחק האחרון שאני עומד לשחק. אל תדאגו, בדרך כלל זה יהיה מיסטר שיפי ולא אני, שאני מו. לא נהיה פחות. יש לנו גם הרבה סרטונים שלנו, קוראים לו גיימר זון, הוא רק עוד הסברות ושאלה, כן, תרשמו אליו. טוב, הרבה יותר טוב משלנו במיינקראפט. אז אם אתם אוהבים מיינקראפט ולא סדרת משחקים מוזרה שאנחנו עומדים לעשות, אז תרשמו אליו. קח גם קיבוץ. תכניס. אסף. זהו. חפש אנשים. הנה. כן. סמוך עליי. זה גבוה מדי. וואו, הוא נפל? לא, הוא נפל לאיש שלו. אוקיי. האיש שלו שלנו, כמה ננסה לראות עליי. לא. אוקיי, האיש הזה ממש לא, אבל בגלל שאני גם לא. תגידי. כן, כולם, תראו את זה. ראיתם איזה קיל טוב זה היה? אין לי יודע אחרת, זה היה בצחוק. ראיתם את המיסטר שיפי הזה? לא מבין. תשלחו לי שם מיסטר שיפי, פילם אחד, קצת דרך לזה אף אחד לא יזכור את השם שלה, אני מקווה. אם הוא רואה אוקיי, אני לא יכול. אם זה נחשב שלך, אני לא את עצמי. מה? הוא מנסה לשרוף אותי הבן אדם המוב הזה. לא בזה אתה נפל. אני אומר לכם, אני עומד למות מזה. אתם ראיתם את הבן אדם הנוב הזה, הוא בא אליי, הוא שרף אותי וברח. זה היה הסרטון האחרון שלנו בעניין. אז כולם, כאן פיצה גיימינג ואנחנו עושים את הסרטון הזה. זה היה בעיה, זה באמת ניסה לייק.